שוקולד, שוקולד בשבילך, זה כמו את בשבילי. הבנת האנלוגיה? שוקולד זה שיט. הלו. לא, אני לא יכול עכשיו, אני בהקלטות, אחי. עוד פעם חומוס, לא, אני לא רוצה, עזוב, אני מדבר איתך אחר כך. אני בעצם, תן, אחר כך, טוב. ביי. כן, שוקולד, זה האנלוגיה שלי בשבילך. כן, הכל בשבילך, תינוקת. כאילו, את לא תינוקת, את בחורה יפה. תינוק זה נכון.